זהו סיפור על מסעה של נחמה, מילדותה בברלין אל חיק הישראליות. סיפור אחד מרבים שמצייר את דיוקנו של דור שלם. כל הזמן קראו לי נלי, גם האנשים, גם ההורים שלי, זה היה שמי, עד שרשמו אותי לבית ספר. המורה אמרה, זה נחמד, אבל אי אפשר לקרוא לך בשם גרמני. צריך פה שמות עבריים. ושאלו אותה, אז מה השם? מורה זה היה בעיניהם שיא האוטוריטה. מה לעשות? אז היא חשבה לא יותר משתי דקות ואמרה, נלי, זה נה, מתחיל בנה, נחמה גם נה, אז נקרא לה מעכשיו נחמה. וזה היה שמי, לא התמרדתי. זהו, נחמה. כל המחברות שלי, הכל היה נחמה ארץ. זהו, עד היום. וההורים קראו לך נחמה? לא. ההורים שלי לא קראו לי נחמה. ההורים שלי המשיכו לקרוא לי נלי. ואיזה שם את יותר אוהבת? אני אוהבת את השם נלי, אבל זה ממש לא עושה לי כלום. הוריה של נחמה עזבו כל אחד מהם את משפחתו בפולין ועברו לברלין. הם ראו את עצמם חלק מהקהילה היהודית בברלין, דיברו רק גרמנית וכמעט לא יצרו קשר עם משפחותיהם. מנחם, אביה של נחמה, הגיע לברלין בגיל 16 ומאז עבד בהוצאה לאור של דודו המו"ל בנימין הרץ. לאחר שניסה לברוריה, פתח מנחם בית דפוס קטן בברלין. נחמה נולדה בברלין. הם סיפרו מעט מאוד סיפורים, אבל אני יודעת שהנאצים בהתחלה היו צועדים בסך ברחובות. הייתי בת 3, לא זוכרת כלום, אבל הסיפור המרכזי הוא שאני נורא רציתי לראות את זה. זה היה עם טופים ומוזיקה ומרש כזה אחד אחרי השני. רציתי לראות את זה ורציתי להיות על המדרכה כשהם עוברים. וזה הסיפור שלה, אחד המפחידים. כשהיא עמדה איתי והסתכלה בתהלוכות שלהם, אז מישהו מהתהלוכה הזאת צעק עליה, זונה יהודית, תסתלקי מפה, את לא יכולה להסתכל פה. היא זוכרת את הסיפורים, איך אמה משכה אותה להסתתר מהתהלוכות של הנאצים ברחובות, ואיך אביה נבהל כשהותקף ברכבת. לוי אשכול, שקולניק, שליח הסוכנות בברלין, לימים ראש ממשלת ישראל, אפשר להם לעלות לארץ בתנאי שיקימו בית דפוס בקיבוץ עין חרוד ויביאו לשם את מכונות הדפוס שלהם. האחות אמרה, איך אתה לוקח את אחותי למדבר? אין שם מה לאכול, אין שם מה לעשות. אבל הוא עמד נגד כל האנשים שסביבו ורצה לעלות. עלינו. ביום חורף גשום, בדצמבר 1933, נסעו ההורים עם נחמה ברכבת העמק והגיעו לתחנת הרכבת בעין חרוד. הם צעדו בגשם סוחף, בבוץ, כשעל ראשם מגן לוח פח שמצאו בדרך. הקשר לא צלח. אחרי 80 שנה נוסעת נחמה לעין חרוד, בניסיון לפתור מדוע לא נשארו בעין חרוד. כן, לא, אבל יש פה דברים שהם לא לפי סדר. לא, את צודקת, 34. כן. 34. בזה אני מייפה את כוחו של מישהו, לא יודעת את שמו. ליבנשטיין, כן. את יודעת את השם הזה? כן, כן. להעביר מכונות מגרמניה, כתוב פה. רגע, לפעול בשמנו, שחתם והתחייב בקשר עם התקשרות להעברת מכונות דפוס על שמנו, והעברת
פה יש איזה מספר, 1,700 מרקים. מרקים. הרץ. זה לא הרץ? זה לא החתימה של סבא שלך? אבא שלי. של אבא שלך? אולי זה של בנימין הרץ, נחמה. לא, מם. מנחם. זה אבא שלי כתוב פה בחיי. תראי מה זה. תראי מה זה. אבל זה בכלל לא קשור לעינך. להבאה זה קשור. כן. ולמעלה כתוב מרגש. דפוס, מישהו השאיר את זה. הייתה איזו התדיינות כנראה. כנראה. הוא שלח אותו הנה, אבל לא היה לזה שום... אבל כנראה שזה לא נגמר באותו ביקור, כנראה שלא. אלא היה עוד משא ומתן. שהחליטו ברגע ככה. לא, זה לא מתאים לאבא שלך, לא מתאים לו. הוריה, שראו בקיום הבטחות ערך עליון, לא קיימו את הבטחתם ללוי אשכול. האם לא הייתה להם שפה משותפת עם הקיבוץ? האם נרתעו מהחיים בכפר הנידח? האם חששו מחיי השיתוף בקיבוץ? ואולי כוחות פוליטיים משכו שם לכיוון אחר? בארכיון של עין חרוד לא נמצאה תשובה לשאלה. מישהו אחר הקים את הדפוס בעין חרוד, ומכונה חלודה בחצר הקיבוץ שרדה עד היום מאותם ימים ראשונים. והיכן היה הדפוס? ברחוב עמק הזיתים בחיפה הקים מנחם את בית הדפוס הקטן שלו ועבד בו במשך שנים רבות. אשתו וביתו עזרו לו בעבודתו. שנות ה-30 הם בהחלט שנים דרמטיות וסוערות גם באירופה, גם בארץ, גם מחוץ לאירופה ולארץ. והסיפור של נחמה ממחיש מאוד טוב את הקונפליקט בין הצרכים האישיים, בין הסיפור האישי של כל אחד, לבין הרוח של התקופה שהייתה רוח קולקטיבית, לאומית, מדינית, ציונית לצורך העניין. מבחינת הנהגת היישוב בארץ, ישנה מטרת על, וזה לבנות את התשתית למדינה, שיום יבוא ונקבל אותה, אבל כרגע צריך לבנות אותה. אבל אמא שלי מאוד התגעגעה. למרות כל המצב והמלחמה, היא לא יכלה לשכוח את החיים בברלין. העולים שהגיעו ממה שאנחנו קוראים תרבות גרמנית, זאת אומרת גרמניה, אוסטריה, חלקים מצ'כיה, העולים האלה באו מסביבה תרבותית גבוהה, עם השכלה, עם עולם תרבותי עשיר, ופה בארץ בעצם מה שנדרש מרובם ככולם זה להשיל את העבר שלהם. בן דודו של מנחם, בנו של המוציא לאור מברלין, בנימין הרץ, הגיע עם משפחתו לחיפה בשנת 1938. שתי המשפחות נהגו להיפגש מפעם לפעם, וכך הכירה נחמה את ביתו יהודית, ואולם הקשר איתה נותק למשך שנים רבות. בניסיון להבין את סיפורם של הוריה, יוצרת נחמה קשר מחודש עם יהודית, עכשיו פרופסור דישון. נרגשת, הגיעה נחמה לפגישה בתל אביב. פגישה שהוקלטה אך לא צולמה לפי בקשתה של יהודית. אנחנו פה. את היית באה אלינו? הייתי באה. אני לא זוכרת אותך. כי היית קטנה. את סיפרת לי שהוא היה אצלכם בבית. הסבא שלך. כן. אז את זה אני ממש זוכרת. כי אימא שלי מאוד התרגשה מהביקור הזה, והיא הוציאה את הכלים הכי יפים שהיו לה,
זה מה שאימא שלך תמיד עשתה. בטח. זה את יודעת? עשו את זה. את השם מגישיר. זה רוזנטל, נכון? רוזנטל. אז כולם דיברו גרמנית. אז לא היה צורך. אז לא היה. אז בטח שהם ניסו להצטמצם בחבורה שלהם. והמנהגים המשונים, והאנשים המשונים, זה דור אבוד בעצם. הפגישה אישרה לה את הקשיים של הוריה ובני דורם להשתלב בחיי התרבות בארץ, וכפי שסיכמה פרופסור דישון, דור ההורים היה דור אבוד. נלי ידעה לקרוא מפות עוד לפני שידעה עברית. על מפה היסטורית בתוך אטלס ישן היה מנחם מראה לנחמה בכל שנות ילדותה את מסלול עלייתם לארץ, מעביר את אצבעה על המקומות שבהם עברו, הכל כמובן בגרמנית. הראיתי איפה ברלין, נסענו ברכבת עד טריאסט, בטריאסט עלינו על אונייה ונסענו עד חיפה. נסענו דרך הים האדריאטי, נכנסנו לים התיכון, נסענו עד חיפה. אני הייתי בעצם צריכה ללכת לגן, לא היו לי חברות, לא ידעתי עברית. ואמא שלי מאוד דאגה, תמיד דאגה לרווחתי, וראתה שם גן ילדים של ויצו, אבל לא היה כסף לשלם את הגן הזה. אז היא אמרה לי, תלכי, תעמדי על יד הגדר ותסתכלי איך הילדים משחקים. הגננת היה שמה בלה, ויום אחד היא אמרה לי, תבואי, תיכנסי איתנו ביחד. מצידי, זה בזיכרון שלי נורא מרגש היה, בלי כסף. הדירה שבה גרו ברחוב מסדה הייתה בתוך אוכלוסייה שרובה יוצאי גרמניה, ושפת הדיבור שנשמעה ברחוב הייתה גרמנית. היה טלפון אחד ברחוב מסדה 43, בקומה השנייה, לגברת זלומון. ולייזר היה מתווך בין גברת זלומון שהייתה מורידה אליו את הסל שישים את הקניות שלה, והיא הייתה מעלה בכדי שהיא לא תרד במדרגות. כשהיה טלפון אז הוא היה צועק, אני אגיד לך את זה בגרמנית כי אני כל כך זוכרת את זה נחמד, פראו סלומון, טלפון. והיינו הולכים לטייל ברחוב הרצל, זה היה הרחוב הראשי לטייל, אמא שלי ואבא שלי ואני זוכרת בגיל 12 זה כבר היה, אחרי המלחמה עוד אסור היה לדבר גרמנית. אמרתי לאמא שלי, אם את תדברי איתי ברחוב, היא לא יכלה אחרת, אם תדברי איתי גרמנית, יותר אני לא הולכת איתך, ולא הייתה אפשרות לשנות את זה. אז איך דיברתם ברחוב? לא דיברנו ברחוב. אני חושבת בגלל הרבה ביקורת ואולי סיבות אחרות, אני לא, הפסקתי לספר בבית. לא סיפרתי כלום. דברים אישיים, לא היה בינינו דיבור. בביתה של נחמה שלטו השפה הגרמנית, הספרות והתרבות הגרמנית. בעוד הוריה מסתגרים כל חייהם בתוך החברה של עולי גרמניה, משתלבת נחמה בחיים הישראלים דרך גן הילדים, בית הספר ונבחרת הכדורסל של בנות הפועל שבה השתתפה. אם כי החינוך הקפדני שקיבלה הקשה על החתירה שלה לעצמאות. במקרה של נחמה היא ככה פוגשת כמה מהסמלים הבולטים של היישוב בארץ, אם זה עין חרוד, ערש הקיבוץ המאוחד, ערש גדוד העבודה, הקיבוץ הגדול בה"א הידיעה, אם זה משמר העמק, עין חרוד כמובן של טבנקין, אם זה משמר העמק של חזן, של בן טוב, של משפחת לין, קיבוץ בית של השומר הצעיר, אבל למעשה הקיבוץ של השומר הצעיר,
ערש החינוך השומרי, מוסד שומריה. בכדי לקבל תעודת בגרות, אמרו שכדאי שנלך לשנת שירות. אבא שלי היה ציוני גדול, הוא אמר, אם אומרים, צריך. ובחר את משמר העמק. הייתי בת יחידה, הוא אמר, את תלכי לשם, זה הכי בטוח. אבל אני רוצה לדבר על ההתחלה של המלחמה. החברות שלי, רובם הסתלקו, ההורים קראו להם, ואבא שלי אמר, תישארי. אמרת שנה, אז שנה. אז את נשארת במשמר העמק, וגם הייתי מאוד קשורה, ואהבתי את הילדים שטיפלתי בהם, אבל לא הייתי מקורבת עד כדי כך שיתנו לי תפקיד, וזה היה מאוד חשוב. לא, לתלמידות לא היה מקום להגן על הבית שלכם. הרגשתי פה מאוד בודדת, כי לא שייכו אותי למערך המלחמתי, חשבתי שאני פייטרית, אבל לא נתנו לי תפקיד. מי שעבר את משמר העמק בנעוריו, התקופה הזו זכורה לו בצורה מאוד מאוד משמעותית לכל אורך חייו. וודאי בצד השנים האלה, והיו גם אי הבנות, והיו גם דברים היום היינו מתקנים אותם, או רוצים לתקן, או היינו שומעים גם. אז לא כל כך שמעו, לא כל כך הקשיבו, עסקו בבנייה ובלעשות מקום חדש. הסמלים האלה הם סמלים קולקטיביים במהותם. קיבוץ, תנועה קיבוצית, מפלגה, פה זה מפ"ם, שם זה אחדות העבודה, שאיזו תקופה היו ביחד. במקומות האלה הפרט, בוודאי בתקופה הזאת, הוא בשירות הכלל. נחמה שירתה בצה"ל, סיימה אוניברסיטה, חינכה ולימדה דורות של תלמידים ומורים, והיום היא מנהלת את מועדון ותיקי בית הספר הריאלי. כולם רוצים לקבל את המכתב, אבל לא רוצים לבוא. אני לא מכיר כל כך שום צד שהוא לא ישראלי מסבתא. זאת אומרת, אני יודע שהיא מדברת גרמנית, גם אבא אפילו יודע קצת גרמנית. אבל אני באמת חושב שכל שאר הצדדים מקבלים הרבה פחות מקום בתרבות של סבתא, כי היא ישראלית. נחמה, ביתם היחידה של מהגרים מברלין, הקימה משפחה, ילדים, נכדים ונינים, ולא מוותרת על צעדות הבוקר הקבועות בחוף הכרמל. מי צריך את חוץ לארץ כשיש לנו ים כזה? אין עוד מקום יפה בעולם כמו החוף שלנו, היא אומרת כל בוקר, וממש נהנית.